רונן, איך בעצם יכולים צדדים שמעורבים בהליכי בנייה למנוע מחלוקות כספיות בצורה יעילה וחסכונית? בוא ככה תסביר לנו קצת. ודאי שיכולים. אוקיי. המפן של היזם ומזמין העבודה הוא חייב, לא רצוי, לשבת על התוכניות, קודם כל התוכניות אדריכליות, לדעת מה הוא רוצה, לתכנן ולחשוב מה השטח, מה הגודל, לשאול את האדריכל, אדריכלית, מה פרטי הביצוע, איך הגימור, איך הגמר, כמה זה עולה. אני רואה כל מיני אלמנטים של חיפויי חוץ שעולים הון, ניתן דוגמה אחת לאחר מכן. אוקיי. וצריך לחשוב מי עושה את זה, איך עושים את זה, כמה זה עולה. לאחר מכן לתמחר, לעשות חישוב ולעשות חישוב כמויות, לתמחר, לדעת, אוקיי, הפרויקט הזה עולה לי 10 מיליון. אני מסוגל לעמוד ב10 מיליון, לא מסוגל, כמה אני אוכל להזכיר, כמה אני אוכל למכור אותו. ואחרי שבפן הכלכלי היזם יודע איפה שהוא עומד, הוא יותר רגוע. ועכשיו קבלן הביצוע צריך לעבור טוב על התוכניות, לחשוב איך הוא מבצע, איך הוא מגיע, איזה מנוף הוא צריך, אתה יורד לרזולוציות כל כך קריטיות וחשובות. כמולות הון. כסף, הון. נכון. ולדעת כמה ימי עבודה, ולדעת גישה. אתה בונה בתוך העיר, תמה, אתה צריך להביא מסעיות, מיקסרים, באיזה שעה, יפריעו לך, לא ייתנו לך לעבוד, זה עוד 3 שעות, עוד 3 שעות, עוד כסף, תחשוב טוב כמה זה עולה. תעבור לתוכניות, תן מחיר שאתה מסוגל לעמוד בו.